שולחן ערוך סימן תו צדי ג' סעיף א' פסק, נוהגים שלא לשא אישה בין פסח לעצרת עד למד ג' לעומר, מפני שבאותו זמן מתו תלמידי רבי עקיבא. הגמרא ביבמות דף סמך ב' עמוד ב' אומרת, 12,000 זוגים תלמידים היו לו לרבי עקיבא, כלומר 24,000 תלמידים, וכולם מתו בפרק אחד בין פסח לעצרת, מפני שלא נהגו כבוד זה בזה. המדרש כתוב, לשון קצת אחר, מדרש בקהלת כתוב, מפני שלא היו נוחים זה לזה בהלכה. כך כתוב בגמרא. שואלת הגמרא, ממה הם מתו כולם? איך הם מתו? כולם מתו באזכרה. רש"י אומר, מה זה אזכרה? זה חס ושלום מחלה שחונקת את האדם בגרונו. כולם, 24,000 תלמידים, מתו בזמן אחד. 33 יום. עד פרוס העצרת. מה זה פרוס העצרת? חודש זה 30 יום. פרוס זה חצי, פרוסה. דהיינו, 15 יום לפני העצרת. מלמד ג' עד חג השבועות, יש לנו שבועיים, 15 יום. לכן אמרו, עד פרוס העצרת, פרוס חצי חודש, תפרוס את החודש לשניים, וזה היה עד פרוס לפני העצרת. לכן, 33 יום, במשך השלושה ימים האלה, מתו כל תלמידי רבי עקיבא. באו הגאונים בשאלות ותשובות, שערי תשובה, סימן רש עין חית. כתבו, לכן נוהגים שלא לשא אישה בין פסח לעצרת עד למד ג' לעומר. ככה כותב גם רבינו ירוחם בשם רב הגאון. כך כותב בספר מאה שערים בשם רבינו יצחק גיאת. ככה כותב רש"י בספר פרדס הגדול. כולם כתבו, בגלל שמתו תלמידי רבי עקיבא, נוהגים שלא לשא אישה. אבל הגאונים בעצמם כתבו, אבל לארס ולקדש שפיר דמה. מה זה לארס? אירוסין פירושו של דבר לקדש את האישה. כשאנחנו אומרים, הבחור הזה אירס את האישה ההיא, מה הכוונה אירס אותה? קידש אותה קידושין. להתארס פירושו, לקדש אותה. היום זה לא ככה. היום משתמשים בלשון שגוי. אומרים התארסו. מה זה התארסו? אז מתכוונים שבאו בקשרי השידוכין. עשו היכרות המשפחות. ככה היום קוראים. אבל בלשון התלמוד, אם אדם נותן לאישה פרוטה ואומר לה, הרי את מאורסת לי, מה פירוש? הגמרא בקידושין דף ה' אומרת, אז היא מקודשת. לארס פירושו לקדש. בזמנם היו קודם כל, החתן היה מארס את הכלה. היא עכשיו שייכת לו. היא מאורסת לו. היא אשת איש. אבל עדיין אסור לו לחיות איתה. למה אסור לו לחיות איתה? עד שהיא תהיה נשואה. איך היא תהיה נשואה? בזה שהוא מייחד אותה לתוך ביתו. עושים את הייחוד. אחרי שעושים את הייחוד, אז זה נקרא הנישואין, וזה נקרא החופה, וזה נקרא הייחוד. אותו לשון בדיוק. כך כותב הרמב״ם בפרק עשירים בהלכות אישות, הלכה ראשונה. אז לכן, לפני שעושים את הייחוד, לפני שעושים את הנישואין, אסור לו לבוא עליה. לפני כן, היא נקראת מאורסת או מקודשת, היא שייכת לו, היא אשת איש. דווקא מינה שאם הוא ירצה לגרש אותה, צריך גט. אבל עדיין אסור להם להיות ביחד. רק שיהיה ייחוד. אחרי שיש את הייחוד, שהוא מייחד אותה לתוך ביתו, אז היא נקראת נשואה. ואז היא חייבת בכיסוי הראש. אם הכלה לא רוצה לכסות את ראשה, לא יעשו ייחוד באולם. אם היא תעשה ייחוד, והם יתייחדו בחדר שהוא סוחר אותו, זה גם שייך לו, זה נקרא כמו ביתו,
זה כמו שהאדם הביא אותה לתוך בית מלון, זה שלו, הוא משלם עליו, הוא שכר את החדר. אז לכן, אם היא לא רוצה לחסות את הראש, אז לא יעשו ייחוד. אחרי שהיא תבוא הביתה, ואז יהיה ייחוד, אז היא תחסה את הראש. אז זה גם נקרא ייחוד. הוא שכר את האולם, הוא משלם. כשאתה משלם, מה אתה משלם? אתה משלם על המקום, ואיך בעל האולם מתפרנס? מה הוא מרוויח? הוא מביא לך את המבנה הזה לערוך בו את שמחת הכלולות שלך. במקום שאתה עשה את זה ברחוב, או תחפש לך מגרש כדורגל לעשות את השמחה, הוא אומר, אני נותן לך את האולם, תשלם על המבנה הזה, לא? הבאתי לך את המקום. מה זה בלש? מה זה בחינם? למה? יפה. ישנם כאלה שהיא באה עם כיסוי ראש, או שהיא מרוצה אחרי כן לחסות את הראש. אז אם היא עושה ככה, אז יעשו ייחוד. אבל אם היא לא רוצה לחסות את הראש עכשיו, והיא רוצה להיות עם השיער שלה, אז היא לא יכולה לעשות ייחוד, כי אחרי שהאישה עושה את הייחוד, היא נקראת נשואה. אם היא נקראת נשואה, היא חייבת לחסות את הראש שלה. לפני הייחוד, היא אשת איש, אבל לא נשואה. רגע, אז לכן, אם היא רוצה, רוצים לעשות ייחוד, יעשו גם כיסוי ראש. אין הבדל בנושא הזה. יש ספר אחד, שאלות ותשובות, שבות יעקב. הוא כותב, מחדש חידוש. הוא אומר, מתי היא נקראת נשואה? מתי היא חייבת בכיסוי הראש? לא לאחר הייחוד, רק לאחר שהם היו ביחד. אחר שהוא בא עליה. זה דעת יחיד של השבות יעקב, ואין הלכה כמותו. הרמב״ם והשולחן הערוך לא פסקו ככה. וכל הפוסקים, אחרונים ואחרוני דורנו, כולם לא פסקו כמו השבות יעקב הזה. זה לא להלכה. אז מה העניין להיכנס לחדר הזה? בשביל מה? לנוח. לנוח. אז בסדר. אם זה לנוח, אם לא נועלים אותו, אין בעיה. אז זה לא ייחוד. אבל ישנם כאלה רוצים לתפוס את החבל משני הראשים. הם אומרים, אנחנו רוצים לקיים מנהג תימן ולעשות ייחוד, ומצד שני שתהיה בלי כיסוי ראש. זה דברים לא נכונים. הערכתי על זה ודחיתי את כל מי שרצה לעשות כולי כולות ולגבב כל מיני סברות שונות ומשונות, שזה נגד דעת רוב ככל גדולי הפוסקים בדורנו. כדי שלא יהיה מכשול. ולפעמים לא מתאפק, אז הוא יכול לפני הייחוד כבר להיות איתה ביחד. אז לכן אמרו, לעולם לא מפרידים בין זה לזה. עושים את הכל בערב אחד. את הקידושין, ואחרי כן יהיו הנישואין, יהיה החופה. החופה, שאנחנו אומרים, מה זה החופה? מה כותב הרמב״ם? מה זה חופה? לא הכלונסאות. החופה זה הייחוד שהוא מביא אותה לתוך ביתו. אז לכן לא רצו להפריד בין זה לבין זה, כדי שלא יהיה מכשול. לכן אמרו, באותו יום שיהיה הקידושין, יהיה גם החופה, וזהו. נכון, נכון, בגמרא בכתובות. בגמרא בתחילת מסכת כתובות, כבר שם זה מופיע. אז לכן אמרו להימנע מזה, ואמרו שבאותו יום שיהיה את הקידושין, יהיה את החופה. אז בא השולחן ערוך ואומר, אבל לארס ולקדש שפיר דמה. אם אדם רוצה רק לארס את האישה, לא לעשות את הנישואין, זה מותר. ונישואין נמה. מי שקפץ וחנס, אין עונשין אותו. מי שהלך ועשה נישואין בימי הספירה האלה, לא עונשין אותו, לא קונסים אותו. אבל לכתחילה נוהגים להימנע. עכשיו בואו תשמעו, היה לפני חודש סיפור שדיברו על זה בכלי התקשורת. נכון, יוחאי? היה חתן אחד שהיה אמור להתחתן לפני פסח. פתאום, לא עלינו ולא עליכם, נפטרה אמו. הוא היה צריך לשבת שבעה. ביטלו את החתונה, דחו את החתונה. מתי אפשר להתחתן? מיד אחרי פסח. מיד אחרי פסח, ספירת העומר, ימי הספירה, לא מתחתנים. עכשיו הוא צריך לדחות את החתונה עד אחרי ל"ג בעומר. מה עושים? הוא אומר, אני הייתי צריך להתחתן, הוא היה צריך להתחתן לפני פסח.
בגלל שאימא שלו נפטרה, התבטלה החתונה, דחו אותה. אז מה, עכשיו הוא צריך לדחקות, לעכב את הנישואין שלו עד אחרי ל"ג בעומר, או האם אפשר להתיר לו להתחתן מיד לאחר פסח, בימי ספירת העומר. השאלה הזאת הגיעה אל שולחנו של רבנו עובדיה יוסף. ואני ראיתי את התשובה שלו, מה שהוא כתב בכתב יד. מה הוא כתב על פתקה קטנה ומסר להם? תשובה. ולפני שאני אגיד לכם מה הוא ענה, אני אגיד לכם מה כתוב בפוסקים. יש שאלות ותשובות הרדב"ז. רבנו דוד בן זמרה, הוא היה אב בית דין במצרים. בתשובותיו חלק ב' סימן תפרש פייזן. הוא כותב כך: אם יש בחור שלא קיים עדיין פריה ורבייה, או אם יש אדם שכבר קיים פריה ורבייה, ולא עלינו ולא עליכם נתאלמן, ואין לו מי שישמשנו, מי שיחבס, מי שיכין לו אוכל, מי שינקה את הבית, הוא לבדו, אין לו מי שישמשנו. כותב הרדב"ז, מותר לו להתחתן לאלה. מותר להתחתן בימי ספירת העומר. אין שום איסור. רבנו חיים בן בנישתי, בספר כנסת הגדולה, הביא את דברי הרדב"ז, והוא כותב, ואנו אין נוהגים כן. כלומר, גם מי שלא קיים פריה ורבייה, או מי שאין לו מי שישמשנו, לא מתחתנים בימי ספירת העומר. אבל בספר שתי ידות, חיבר את זה מהרם דילונזנו, הוא כותב, בימי ספירת העומר מותר מעיקר הדין לאדם שלא קיים פריה ורבייה או שאין לו מי שישמשנו להתחתן בימי ספירת העומר. הפרי חדש, רבנו חיים חזקיה די סילבה, הוא כותב, אנחנו מתירים למי שלא קיים פריה ורבייה או למי שאין לו מי שישמשנו להתחתן בימי ספירת העומר. מהריץ, פשוט פעולה צדיק, חלק ב' סימן קי"א, כותב, עשינו מעשה בתימן. עשינו מעשה, לא סיפורים. עשינו מעשה בתימן, שהיה בחור שלא קיים פריה ורבייה, וחיתנו אותו בימי ספירת העומר. בחור רווק, אומר, וכן עשינו מעשה. כך הוא כותב בסימן קי"א, וגם לפני כן, בחלק ב' סימן ע"ו, הביא מה שכתב מהרם דילונזנו בספר שתי ידות, להתיר להתחתן. עם כל כללי הטקס, אבל, רגע, אם תמתינו הכל יהיה בסדר. רגע. באו הבית חדש, רבנו יואל סירקיש, בספר בית חדש ובספר חוק יעקב, מביא אותם המשנה ברורה, סימן תצ"ג סעיף קטן א', כתבו ככה: ואין חילוק בין נישואין של מצווה, כגון שאין לו בנים או יש לו, וכן פשט המנהג במדינתנו שלא לחלק. כלומר, לא משנה קיים פריה ורבייה, לא קיים פריה ורבייה, לעולם לא נושאים נשים בימי ספירת העומר. בא שער הציון, באות א', כותב, אף על פי שבספר באר היטב הביא, בשם ספר שתי ידות, מה שהזכרתי לכם, מהרם דילונזנו, ובשם ספר פרי חדש, להקל בזה במי שאין לו מי שישמשנו, או מי שלא קיים פריה ורבייה, המנהג במדינתנו להחמיר, כמו שכתב בספר עולת שבת, וכן כתב בספר שערי תשובה, בשם המחזיק ברכה, וכן כתב בשולחן ערוך הגאון רבי זלמן. כלומר, מעיקר הדין היה אפשר להתיר. מה הראיה? מביאים ראיה גדולה. בשולחן ערוך יורד דעה סימן שצ"ב, כתוב, אדם שהוא אבל, אדם שהוא אבל, ולא קיים פריה ורבייה, או שאין לו מי שישמשנו, מותר לו להתחתן בתוך השלושים יום. מותר לו להתחתן. זה מעיקר הדין. פה זה מנהג. נוהגים שלא לשא אישה בין פסח לעצרת. על כל פנים, נכון,
היום נהגו כבר למנע, אבל בשעת הדחק גדול, אם יש שעת הדחק גדול, כמו חתן שכבר התכונן להתחתן, ולפתע פתאום נפטרה עליו אמו, וביטלו את הנישואים, יש להתיר לו להתחתן בתוך ימי הספירה. והרב עובדיה כתב בתשובה שלו עכשיו, לפני חודש, ראיתי את הכתב יד, הוא כותב, נתן את הפתק הזה לחתן כדי שייתן לי לשקת הנישואין. הוא אומר, אני רוצה להתחתן. אני אגיד לו, מי יתן לך להתחתן? ספירת העומר לא מתחתנים. הוא רוצה פתק ממנו. והוא כתב לו, אני מתיר לחתן פלוני אלמוני להתחתן עכשיו בימי ספירת העומר. וזה בהתאם על משהו, לפי מה שהוא כתב, פשוט יביע עומר חלקי, ובספר חזון עבדיה, שזה הוראת שעה. בשעת הדחק גדול, בתור הוראת שעה מותר. יש גם תשובה בכתב יד, עוד לא נתפסה. תשובה בכתב יד של הרב הראשי של תימן. הלו, רבנו יחיה יצחק הלוי. שאלו אותו, למה לא מתחתנים? למה אתה לא עושה נישואין בימי ספירת העומר? יש הרבה פה בחורים רווקים שלא קיימו פריה ורבייה. ולמה אתה מונע אותם מלהתחתן? הרי מעיקר הדין מותר להתחתן. ככה שאלו אותו מקעיר רדע. מעיר רדע שלחו לו שאלה לסנעה. והוא כתב בתשובה. אחרי שפסק השולחן ערוך שנוהגים שלא לסע אישה בן פסע לעצרת, אנחנו נוהגים למנע. ולא נושאים נשים בימי ספירת העומר. ולא עושים חילוק בין קיים פריה ורבייה לבין אם לא קיים פריה ורבייה. תמיד לא נושאים נשים. גם שהשתילי זיתים, גם הוא כתב כמו מהריץ, שאם הוא לא קיים פריה ורבייה אפשר להתיר. על כל פנים נהגו למנע. זהו, נהגו למנע, אבל אם יש שעת הדחק, כמו שאמרתי, המקרה הזה, שהחתן הזה נתבטלו הנישואין שלו לפני פסח, אפשר להתיר לו להתחתן בימי ספירת העומר. ולאחר שיתירו לו, אז מותר גם לסמוח כרגיל. אי אפשר להגיד לו, אפשר לשמח אותו כרגיל. אנחנו לא אומרים לו, אתה תתחתן, אבל תרגיש כמו חס ושלום, תוגה ויגון. לא, אם יתירו לו להתחתן, מכיוון שהוא צריך לקיים פריה ורבייה, הדין הוא שמותר לו לסמוח. כשאני אומר לקיים פריה ורבייה, מה זה פריה ורבייה? פריה ורבייה, מחלוקת בית הלל ובית שמאי, קיימה לן כדעת בית הלל, עד שיהיה לו בן ובת. מי שיש לו בן ובת, קיים פריה ורבייה. אחרי כן, אדם שכבר יש לו בן ובת, קיים פריה ורבייה. אז למה הוא מביא עוד ילדים? לא צריך. לא? התשובה היא, יש מצווה מדי רבנן, שנאמר, ולערב אל תנח ידיך, כמו שכתוב בקהלת, בבוקר זרע את זרעיך ולערב אל תנח ידיך. דורשת הגמרא, היו לו בנים בילדותו, יהיו לו בנים בזקנותו. כתבו הנימוק יוסף ובית שמואל באבן העזר סימן א', אף על פי שיש לו קיים פריה ורבייה, יש לו בן ובת, אחר פנים יש מצווה מדי רבנן להוסיף עוד. לא להסתפק בבן עובד, אלא צריך להוסיף עוד מצווה מדרבנן. כותב החידה בברכי יוסף, למה היא נפקה מנה אם זה מהתורה ומדרבנן? אומר החידה בברכי יוסף, מביא את זה שם, פתחי תשובה, שהוא צריך להשתדל להביא עוד ילדים לפרקים. זה לא חובה מוטלת עליו כמו מצווה מהתורה, לקיים פריה ורבייה. אחרי שיש לו בן ובת, הוא צריך להשתדל לפרקים. מה זה לפרקים? לזמנים. מדי פעם להביא עוד ילד לעולם, להביא עוד ילדה לעולם, להשתדל, כי יש מצווה מדי רבנן. מה? עד שהם יולידו? לא, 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 לא. כיוון שיש לאדם בן ובת, גמרנו, קיים פריה ורבייה. זה כבר משהו אחר. אבל מתי האדם מקיים הוא עד שיהיה לו בן ובת? צריך להשתדל להביא גם את המין השני.
גם אם יהיו לו, גם אם יהיו לו 10 בנים, לא הביא בת, לא קיים פריה ורביה. וכן להפך, עד שיהיה לו בן אחד, בת אחת מינימום. כי יהיו לו 3 בנים, צריך להשתדל להביא בת. עד שיהיה לו בת, אז הוא מקיים פריה ורביה. זו הלכה למעשה. לא קיים. לא קיים. זה הלכה, מה אתה רוצה? זה הלכה. זו הלכה למעשה. כדעת בית הלל. כן. אמרתי, כבר קבעו לו חתונה, קבעו תאריך, יש כלה ברוך השם, צריך להתחתן, סגר אולם, הכל מוכן, קנה בגדים, פתאום אונס, נפטרה אמא שלו, או אבא שלו, חס ושלום. עכשיו אמרו לו, תעבור את חג הפסח ותחכה עוד את כל העומר, אחר כך נתחתן. למה לעכב אותו? לא מעכבים. שעת הדחק גדול כזה, מותר לו להתחתן. מה? לא. אסור. אין מערבין שמחה בשמחה. לא מתחתנים בחול המועד, אין מערבין שמחה בשמחה. זה הלכה פסוקה, אסור. מה? לא, הפוך. להתחתן בחול המועד זה אסור. בעומר זה מנהג. למה לא מתחתנים? נוהגים שלא לשא אישה. אבל להתחתן בימי חול המועד אסור. מצד הדין. אז להתחתן בימי חול המועד יותר חמור. לא יותר, זה איסור. פה זה מנהג. נוהגים שלא לשא אישה בין פסח לעצרת עד ל"ג בעומר. נוהגים. המנהג הזה יתקבל בכל תפוצות ישראל. בסדר. אבל צריך לדעת מה חמור ומה מה קל ומה חמור. אני יודע שבספירת העומר, אז אמרתי שמהרץ כתב וכן עשינו מעשה. מהרץ כתב שככה עשו מעשה. אבל בדור האחרון נהגו כבר למנע כפי שסתם לנו השולחן ערוך. סעיף ב' נוהגים, אגב הפוסקים כתבו, אם אדם רוצה להחזיר את גרושתו זה מותר. למה מותר להחזיר את גרושתו? מכיוון כתבו הפוסקים שאינו כל כך שמחה. זה לא שמחה כל כך. זה לא אישה כבר עירב איתה וגירש אותה, עכשיו הוא מחזיר אותה, זה משהו אחר. אבל כאשר האדם מתחתן עם אישה ראשונה, עם קלטריה, השמחה היא גדולה. אבל אם היה נשוי וגירש אותה, אינו שמחה כל כך. אז לכן, בימי העומר, מותר להחזיר את גרושתו. כן, כן, מותר לקדש אותה, כן, אבל זה טקס, אבל לא שמחה כל כך. הוא לא יקבל שמחה גדולה, אין שמחה בעניין הזה כל כך. כתוב שמותר. הוא לא ישמח כל כך כמו שהוא מתחתן עם אישה ראשונה, זה הכוונה. זה לא ישמח כל כך, לא. אומר השולחן ערוך, נוהגים שלא להסתפר עד ל"ג לעומר. מקשיבים, כן? נוהגים שלא להסתפר עד ל"ג לעומר, שאז פסקו מלמות. אומר השולחן ערוך, ואין להסתפר עד יום לד בבוקר. בהרמה וכתב, ובמדינות אלו אין נוהגין כדבריו, אלא מסתפרין ביום למד ג' ומרבין בו קצת שמחה. יש כאן מחלוקת בין השולחן ערוך לבין הרמה. מתי מותר להסתפר? לפי השולחן ערוך מותר להסתפר עד יום לד בבוקר. כן? השנה זה יוצא יום שישי. כן? ולפי הרמה מותר כבר להסתפר ביום למד ג'. לא צריכים לחכות.
לא צריכים לחכות ליום למד דלת, אלא אפשר כבר להסתפר ביום למד ג'. נשאלת השאלה, מה סברת השולחן ערוך? מרן השולחן ערוך אומר, שאז פסקו מלמות. אומר המשנה ברורה, ואף דגם ביום למד דלת מתו, דמשום זה החמירו כל ליל למד דלת עד הנץ. אפשר דעיקר ההפסקה היה ביום למד ג'. וביום למד דלת מתו רק מעט, בשם הפרי מגדים. מה הוא אומר? הוא אומר, הרוב הפסיקו מלמות ביום למד ג'. אבל ביום למד דלת נשארו עוד קצת שהיו ממשיכים מתלמידי רבי עקיבא מלמות. אז לכן באו ואמרו, ביום למד דלת בבוקר כבר יהיה אפשר להסתפר. בא הרמה ואומר, הרמה אומר לו, ביום למד ג', אבל ביום למד דלת גם מתו. מה סברת הרמה? אומר המשנה ברורה, דסביר עלי, דביום למד ג' פסקו לגמרי מלמות, בשם הגאון מווילנה. יש כאן מחלוקת במציאות. מה היה סיפור הדברים? לפי הפרי מגדים, אליבא דה שולחן ערוך, עדיין ביום למד דלת המשיכו למות, מעט. לפי הגאון מווילנה, אליבא דה הרמה, ביום למד ג' פסקו לגמרי מלמות, ואף אחד לא נפטר אז. זה מחלוקת באמת לפי הבנת הפוסקים האלה, מחלוקת מציאותית. מה היה הסיפור באמת? מתי פסקו מלמות? האם פסקו מלמות ביום למד ג', זה סברת הרמה, או פסקו לגמרי מלמות ביום למד ד'. בא ביאור הלכה בשם הפרי מגדים ואומר, ומכל מקום, כל אלה שמותרים להסתפר בחול המועד, כמו שנפסק בסימן תקל"א, יש לומר שגם בספירה מותר. כגון, אתם זוכרים שמסרנו שיעור בחג הפסח על דיני חול המועד. שם הזכרנו מי אלה שמותר להם להסתפר בחול המועד. אז מרן השולחן ערוך מביא שם כמה אופנים. דבר ראשון, הבא ממדינת הים. או חבוש שיצא מבית האסורים. או אדם שהיה מנודה ונפסק הנידוי שלו עכשיו בחול המועד. או אדם שנדר שלא להסתפר והתירו לו את הנדר עכשיו בחול המועד. הלך להישאל על נדרו. הנה ארבעה אופנים. כל אלה מותרים להסתפר בחול המועד, שזה אסור מצד הדין. כל שכן שיהיה מותר בימי ספירת העומר להסתפר, שהוא רק מנהג. אז אם מותר בחול המועד, שזה אסור מצד הדין, כל שכן שיהיה מותר להסתפר בימי ספירת העומר, שזה מנהג. בתימן, אבל זה מנהג, לא איסור, נוהגים שלא להסתפר. בחול המועד זה גם זה, כשכנסו אותו חכמים. אבל זה אסור. אבל אסרו, אבל הם אסרו כדי שלא ייכנס לרגל כשהוא מנובל. אז מה אמרו? אסור. פה נוהגים שלא להסתפר. פה חכמים אסרו, עשו גדר וסייג כדי שלא ייכנס לרגל כשהוא מנובל. זה איסור, פה זה מנהג. מעריץ בשו"ת פעולת צדיק, חלק ב', סימן עין וו. מקשיבים. כותב מעריץ, מעריך מאוד, תשובה ארוכה, שבתימן היו נוהגים להסתפר בימי ספירת העומר כרגיל, בפרט לכבוד שבת. כל יום שישי לכבוד שבת היו מסתפרים, כדי שלא ייכנס ליום שבת כשהוא מנובל. בתימן היו נוהגים להסתפר לפעמים כל שבוע או כל שבועיים. לא היו משאירים שערות. כל שבועיים ישנם מקפידים ממש להסתפר. ומי שיש לו קצת שערות, מציק לו מאוד, והוא מתגרד ומפריע לו, וזה ביזיון בשבילו. אז רבים היו נוהגים להסתפר לכבוד שבת קודש. כל יום שישי לכבוד שבת. ויש להם
על מה שיסמוכו. גם היום, אם אדם יש לו צער גדול או צורך גדול, הוא יכול להסתפר, בדרך כלל נמנעים, אף אחד לא מסתפר. אבל אם האדם יש לו צורך גדול, יבוא מתייעץ עם רב, והוא אומר, אני, יש לי צורך מסוים. אז האדם הזה יכול להסתפר כל יום שישי לכבוד שבת. ויש לו על מה שיסמוך. גדול המתירים, זה הרדב"ז בתשובותיו, שכתב להסתפר. כתב להסתפר. אז לכן, מי שרוצה להקל, יש לו על מה שיסמוך. אבל היום, נתפשט המנהג, ממתינים מלהסתפר. אף אחד לא מסתפר. למה? על מה גם הכולה, עיקר הכולה? כי הגזירה הייתה על תספורת הראש. על גילוח הזקן לא גזרו. למה לא גזרו? כי אף אחד לא היה מתגלח. רק בשוט משפטי עוזיאל, בשוט יסקיל עבדי, כתבו שנוהגים להימנע גם מהגילוח. אבל הגזירה לא הייתה על זה. למה? מגילח זקן אז. אף אחד לא היה מגלח את הזקן. אז על זה לא הייתה הגזירה. זה גם סברה שהרב עובדיה מתחשב איתה. לכן, בשעת הצורך, בשעת שיש לאדם צורך מסוים, אז הוא יכול להתגלח ביום שישי לכבוד שבת קודש. נכון. מהר"ד שם מביא מה שכתב הטור בסימן תפצדי ג', הוא כותב בזה על לשון הטור. יש מקומות שנהגו שלא להסתפר בימי הספירה. יש מקומות. גם הבית יוסף כתב שיש מקומות שבכלל לא קיבלו עליהם את האיסור, את המנהג הזה של התספורת. אבל כפי שאמר, נכון, בזה הוא גם מתחשב. הוא מתחשב גם בזה שבכלל מעיקרה, בכלל מעיקרה, הוא אמר, בדורות הקודמים, אף אחד לא נהג בזה מנהג אבלות. עד שהגיע הרשב"א, כן? ערגי, שהיה מהמנהיגים העשירים בתימן, והוא הכניס את המנהג הזה לנהוג אבלות. אבל מלפני כן אף אחד לא נהג את המנהגים האלה. אבל בסוף הוא גם מצרף את הסברה שאם זה לכבוד שבת ולא ייכנס לשבת כשהוא מנובל, אז ודאי שהיו מותרים. כי לא היו מסתפרים כל יום. בדרך כלל היו מסתפרים חמישי או שישי, שזה כבר גם לכבוד שבת. אז לכן יהיה אפשר להתיר. השולחן ערוך בסימן תקוף למד א' כתב, אם אדם רוצה לגלח את השפם בחול המועד, כתוב שמותר. בחול המועד, שזה אסור מצד הדין. והבית יוסף כותב, כשהתירו לגלח את השפם בחול המועד, התירו גם מה שלא מעכב את האכילה. היית חושב, מה התירו בחול המועד? רק מה שמפריע לך לאכול, כשאדם אוכל, מתלכלך לו השפם. אז אומרים, זה מותר להוריד. אבל אם זה משהו מהצדדים שלא מעכב את האכילה, היית אומר שזה אסור. אומר הבית יוסף שם, וככה העתיקו כל האחרונים, שכשהתירו לגלח את השפם, התירו לגמרי. זה לא קשור אם זה מעכב את האכילה או לא מעכב את האכילה. אם זה מעכב את האכילה או לא מעכב את האכילה. ואם בחול המועד, שזה איסור דרבנן, התירו לגלח את השפם, כתב הפרי מגדים והביאור הלכה ובספר חזון עובדיה, שכל שכן שיהיה מותר בימי ספירת העומר. שם, אם יתירו בחול המועד, כל שכן שיתירו פה שזה רק מנהג, זה לא אבלות. פה זה מנהג, זה נהגו שלא להסתפר. אז אם בחול המועד מותר להסיר את השפם, כל שכן שבימי ספירת העומר יהיה מותר להסיר את השפם. אמנם בשו"ת אגרות משה, ככה זכור לי, שהוא כותב, אף על פי שהפרי מגדים וביאור הלכה כתבו, שכל אלה שמותרים להסתפר בימי חול המועד, מותרים להסתפר בימי הספירה, נהגו כבר להחמיר. זה דעתו. אבל צריך לדעת שמצד הדין מותר. אם יצא אדם מהכלא בימי העומר, ונניח ששם לא מתירים לו להסתפר. היום להיות בכלא זה בית מלון. יש אדם בבית, אין לו מה לאכול. אז הוא מבצע שוד, עושה משהו, שם הוא מקבל בית מלון. שם הוא גם לומד, מוציא דוקטורט, הוא נהיה חכם. הרבה מחבלים ורוצחים, ימח שמם וזכרם, נכנסו לכאן בהמות, יצאו פרופסור, יצאו דוקטורים. הרגו משפחות שלמות. השתחררו באיזו עסקה אפלה, והוא יצא עם תעודות כבוד. נהיה מלומד, נהיה חכם, נהיה משכיל. נכנס רזה, יצא בריא כמו שור.
תראה איזה יופי, הפלא ופלא. אז שם הוא היה מורעב, לא היה לו מה לאכול. הלך רצח משפחה, גם השמין, גם נהיה מלומד, וקיבל תעודה של דוקטור, הכל טוב ויפה. אז לכן, בזמנה, מי שהיה נכנס לבית הכלא, היו אוסרים עליו להסתפר. הוא יוצא מגודל שיער, והוא משתחרר בחול המועד, או שהוא משתחרר בימי ספירת העומר. הוא אומר, מה אני אעשה? שם אסרו עליי להסתפר. היום הוא יוצא מגולח למשעי, מבריק, אבל בזמנם זה היה משהו אחר, היה אסור לו. אז אומרים לו, מכיוון שהוא היה חבוש בבית האסורים, ולא יכל להסתפר בימי חול לפני כן, מותר לו להסתפר בימי חול המועד ובימי הספירה. זה הדין, זה התירו לו דברים כאלה. יפה. המשנה ברורה, הביא לנו מחלוקת בדבר הזה. על מה שכותב, שומעים משהו שואל, לפי הרמה מותר להסתפר בלג מ"ד ג'. מה הרמה כתב? כתב הרמה, ואין להסתפר עד למ"ד ג' בעצמו ולא מבערב. אומר המשנה ברורה, דהיינו לאחר שתנץ החמה. והטעם לדידהו גם כן, משום דמקצת היום ככולו. לפי הרמה, יהיה אסור להסתפר בזמן המדורות, ביום רביעי בלילה. מתי יהיה מותר? ביום חמישי. אז יהיה מותר. אבל יש מאחרונים שפוסקים חולקים. מעדני יום טוב ואליה רבה כותבים, להסתפר כבר בערב. וסיים אליה רבה, דמכל מקום לעניין נישואין, לא ראיתי מקילים. בקיצור, לגבי תספורת, יש מחלוקת, אליבא דאשכנזים, אם מותר להם להסתפר בליל למד ג' או בבוקר משתנץ החמה. ומי שמקל, יש לו על מה לסמוך. אז אמרנו, שהספרדים נוהגים להסתפר מתי? למד ג' למד ד' בבוקר. לפי אשכנזים למד ג' וחילקו הפוסקים אליבא דאשכנזים, האם זה מותר בליל למד ג' או בים למד ג' בבוקר. זה ברור. איך נהגו בני תימן שהחמירו שלא להסתפר? המנהג של התימנים פה היה כמו הרמה. גם אלה שנמנעו מלהסתפר ושמרו על המנהג הזה שלא להסתפר, לא נהגו כמו השולחן ערוך להחמיר עד למד דלת, אלא היו מסתפרים כבר ביום למד גימל. מה הדין? ספרדי אחד ביום, ספרדי אחד טעה, הכין הזמנות, שלח לכל מכריו וידידיו ובני משפחתו שהוא מזמין אותם לחתונה שלו ביום למד גימל. אחרי שהוא שלח את ההזמנות, אמרו לו, אתה ספרדי, לפי השולחן ערוך, אי אפשר בלמד גימל. רק בלמד דלת בבוקר מותר להתחתן. לפני למד דלת בבוקר, אסור לך להתחתן. ואיך שלחת ההזמנות כבר לפני כן? שהוא יתחתן בלמד גימל. הדינו, אף על פי שהוא טעה, מתירים לו. זה מנהג, יש על מה לסמוך. נכון שלפי הספרדים זה לא טוב, אבל אחרי שהוא כבר הכין הזמנות ושלח אותן, הוא יכול להתחתן ביום למד ג'. השולחן ערוך פסק שלגבי אבלות, אומרים מקצת היום ככולו מהיום ולא מה... לכן, ביום השביעי קמים, מתי קמים בשבעה? ביום השביעי. כל בית ישראל, איך נוהגים? איך נוהגים כל בית ישראל? לא, הוא יענה. איך נוהגים כל בית ישראל, כולם, בלי יוצא מן הכלל? לא, אתה, רגע. לא תברח מהשאלה. כמו שאתה שואל אותי ואני עונה לך, גם אתה תענה לי. מתי קם? יפה. אז למה אתה מזכיר את הרדב"ז הזה שהוא לא להלכה? אבלות נוהגת גם בשבת בצנעה. לא מצינו שום הקלה לגבי שבת כלפי שאר ימי האבלות. יש אבלות בשבת. רק ההבדל הוא שבשבת יש אבלות בצנעה ולא בפרהסיה. אבל מעולם לא שמענו שאין אבלות בשבת. השבת היא ממניין השבעה. גם היא עולה ממניין השבעה. יש בה אבלות, רק באו ואמרו בצנעה.
לא מצינו שנבוא ולהגיד שביום שבת יש כולה יותר. לא מצינו כזה דבר. אז תמיד השבעה מסתיימים, השולחן ערוך והרמב״ם לא חילקו. הם אמרו מקצת היום כחולו מתי? מהבוקר. למה לא כתבו חוץ מיום שבת? היו אומרים לנו עוד שורה אחת, עוד כמה דיו בעת היו שופכים, והיו כותבים לנו חוץ מיום שבת שהאבלות נפסקת מבלילה. אף אחד לא כתב את זה. אלא ללמדך שהשבת עולה למניין שבעה. בשבת יש אבלות, לא בפרהסיה, אבל בצנעה. אז האבלות בצנעה הוא צריך להקפיד עד יום השבת בבוקר. ידוע לי, ידוע לי, זה דברים ישנים. אני יודע, זה דברים ישנים. כבר דנו בזה ודיברנו עם הרבה תלמידי חכמים. אף אחד לא הסכים להקל בזה. לא הסכימו, כולם החמירו. מכיוון שעיקר השריפה של בית המקדש הייתה בעשירי באב. תחילת השריפה הייתה בתשעה באב לעת המנחה. התחילה, מתי נשרף בית המקדש? התחיל לשרף ביום תשעה באב לעת ערב. הציתו בו את האש. עיקר השריפה הייתה בעשירי באב. אז באו ואמרו, מכיוון שעיקר השריפה הייתה בעשירי באב, צריך להחמיר גם בעשירי. זה מנהג כשר, ככה כתב השולחן ערוך. אבל ההלכה לא פוסקים ככה. מוציא תשעה באב, מותר כבר לעשות את הכל. רק יש מנהג כשר שעדיין אומרים שלא לאכול בשר ולא להסתפר עד עשירי באב. מכיוון שעיקר השריפה הייתה בעשירי באב. אנחנו הולכים אחרי תחילת השריפה. לא מתי זה היה עיקר השריפה. קודם כל, יש מנהג המקובלים שנוהגים שלא להסתפר עד ערב חג השבועות. לפי הארי, זה מנהג לפי המקובלים. ישנם כאלה שנהגו בתימן כמו החומרה הזאת. זו חומרה גדולה, לא בן איש חי, לפי הארי. זה מנהג המקובלים שנהגו עד ערב חג השבועות. מי שנוהג, ינהג בזה, לא כולם נהגו. מתחילת העומר עד ערב חג השבועות, לפי המקובלים. ככה. לא בגלל זה, כי כל ימי הספירה זה ימי דין. בגלל שזה ימי דין, לא מסתפרים. אגב, אתה שאלת שאלה לפני חצי שעה, עכשיו אני אתייחס לשאלה שלך. אתה שאלת מה הדין שלושה בעלי ברית בימי ספירת העומר, אם מותר להם להסתפר. כן? אבי הבן, המוהל והסנדק. מעיקר הדין, מותר להם להסתפר. לפי המקובלים, גם זה אסור. מה? לא, בחול המועד לא. זה אסור מצד הדין. פה זה מנהג. אז אנחנו אומרים, לפי עיקר הדין מותר, לפי המקובלים, גם זה אסור. כותב בספר מקור חיים. מקור חיים, רבנו יאיר בחרך, חיבר שוט חוות יאיר. יש לו ספר מקור חיים על השולחן ערוך. אם יש בר מצווה בימי הספירה, הוא ואביו מותרים להסתפר. מי שנעשה בר מצווה בימי ספירת העומר, באותו יום של הבר מצווה, הוא ואביו מותר להם להסתפר, וכן עשינו מעשה. בגלל שזה מנהג, זה לא מצד הדין, אז מותר להם להסתפר. אז מותר להם ביום שישי להקדים. זה גם לכבוד שבת וגם לכבוד הבר מצווה. כן. יפה מאוד. תשמעו עכשיו, בואו נתחיל בשאלות אחרות ואחר כך נגיע לשאלה שלך. חתן אשכנזי, כלה ספרדיה. אם יהיה כזה דבר זה נס, כן? אבל אם יהיה כזה דבר. או להפך, חתן ספרדי, לקח כלה אשכנזיה. היא אומרת לו, אני רוצה להתחתן, אני אשכנזיה, נכון? יש הרמה, הרמה אומר בלמד ג', אני רוצה להתחתן בלמד ג'. אומר הלו, את רוצה להתחתן איתי? יש שולחן ערוך, השולחן ערוך אומר למד דלת. מה נעשה? מתי התחתנו הזוג המוזר הזה? האם נחתן אותם כמו השולחן ערוך בלמד דלת, או נחתן אותם כמו הרמה? וכן להפך, כל אחד בא עם ההלכה שלו, היא רוצה למד ג' כמו אשכנזים, הוא אומר לו, אני ספרדי למד דלת. בתר מי אזלינן? אחרי מי הולכים? האם הולכים אחרי החתן? או הולכים אחרי הכלה. ישנם כאלה שיגידו, בוא נעשה פשרה. נזמין את האורחים הספרדים למד דלת, ואת האורחים האשכנזים למד ג'. אוי ואבוי, איזה מין חתונה זאת.
איזה מין חתונה הזאת? רוצים לעשות חתונה אחת, מתחתנים פעם אחת, לא עושים שתי חתונות. אז אחרי מי הולכים? האם הולכים אחרי החתן או הולכים אחרי הכלה? אין פוסקין הלכה מדברי אגדה. התשובה היא כזאת, מוריי ורבותיי, מי מצווה על פריה ורבייה? האיש או האישה? האיש מצווה על פריה ורבייה, האישה לא מצווה להביא בנים ובנות. היא לא מצווה על פריה ורבייה, היא רק מאפשרת לו, היא מסייעת לו לקיים את מצוות פריה ורבייה. אבל החוב של המצווה מוטל על מי? מוטל על האיש. הוא צריך לקיים את המצווה הראשונה שהיא פריה ורבייה. צריך לקיים אותה, הוא מוטל עליו. וביות שהוא מוטל עליו המצווה, אז עיקר הנישואין נקבע על שמו. לכן תמיד הולכים אחרי החתן. אם החתן הוא ספרדי, אז הכלה וכל המוזמנים שלה יאלצו להמתין ולקבוע את החתונה עד למדלת. ואם החתן הוא אשכנזי, אז כל המוזמנים של הכלה הספרדיה יצטרכו לבוא כבר ולשמוח ולרקוד עם החתן והכלה כבר ביום למד ג'. בקיצור, הכל נקבע לפי מנהגו של החתן. דוגמה לזה, עוד שאלה. החתן רוצה להזמין רב פלוני, והכלה רוצה להזמין רב פלוני. היא אומרת לי, יש לי תר... היא אומרת לו, יש לי את הרב שלי. והוא אומר, גם לי יש את הרב שלי. למי יש את הזכות לקבוע מי יסדר את הקידושין? מי יחתן אותם? האם החתן או הכלה? התשובה היא החתן. החתן הוא הזכות שלו לקבוע מי יסדר את הקידושין, מי יהיה הרב שעורך את החופה. אלא אם כן, החתן רוצה לבוא לקראת הכלה. יש להם רב במשפחה וכיוצא בזה, אז הוא בא לקראתה. אבל כעיקרון, הזכות ניתנת לצידו של החתן לקבוע מי יסדר את הקידושין. כן? לא יקדש. ישנם כאלה אומרים, מי הרב שקידש? הרב שקידש הוא החתן, הוא המקדש. אבל כן, אבל אומרים, הרב שיקדש. הרב לא מקדש. החתן מקדש את הכלה. הרב מסדר את הקידושין. הוא דואג לערוך את הקידושין. אז אי אפשר להגיד, אנחנו מזמינים את הרב המקדש. הוא לא מקדש. החתן מקדש את הכלה. הרב מסייע לחתן לקדש את הכלה כראוי. אבל לא הרב מקדש את האישה. הרב כבר יש לו אישה, ברוך השם. הוא לא צריך אישה נוספת. יש לו אישה. מה הדין? האם בימי ספירת העומר מותר לצבוע את הבית? האם מותר להיכנס לדירה חדשה? האם מותר לרהט את הבית? האם מותר לקנות כלים חדשים? בימי ספירת העומר אין שום מניעה, אין שום איסור להיכנס לדירה חדשה ולערוך חנוכת הבית. ומותר לצבוע את הבית, מותר גם לקנות רכב בימי ספירת העומר. אין בזה שום איסור. יש ספר יוסף אומץ, חיבר את זה חכם אשכנזי, רבנו יוסף יוספה. הוא כותב שיש מנהג שנהגו לא מצד חסידות, מידת חסידות, לא ללבוש בגדים חדשים בימי ספירת העומר. זה חסידות, זה מנהג, מי שנהג נהג. אבל מצד הדין אין בזה שום איסור. האם מותר ללכת לים בימי ספירת העומר? הדין הוא שבימי ספירת העומר אין איסור ללכת לים או לנהר. כל החומרות שהתקבלו זה רק בימי בין המצרים. אבל בימי ספירת העומר אין שום איסור ללכת לטייל או ללכת לים או לנהר וכיוצא בזה. אין בזה שום איסור. כמובן שצריך להיזהר תמיד, לא ללכת למקומות של סכנה, כמו לא עלינו ולא עליכם בימים האלה של בין הזמנים. הנה, היה בחור בגיל 15, בגיל 15, בחור ישיבה מצוין, אנחנו מכירים את המשפחה, הלך לטייל עם קבוצה ונכנס לאיזה בריכה קטנה של ילדים קטנים, אני לא יודע איך מה מספרים, אבל חזר הביתה עם אלונקה, לא עלינו ולא עליכם. בחור ישיבה בגיל 15. למה? לא נזהרים, עושים דברים מסוכנים, לא יודע מה הוא עשה.
צריך להיזהר. גם כשהולכים לטייל, צריכים להיזהר. תמיד, כל השנה כולה. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. צריך האדם לדעת איך ללכת ואיך הוא הולך. ואם לא, יישב בבית ולא ילך למקומות שמסוכנים. אחר כך הוא מקפח את החיים שלו, ואוי ואבוי. לכן צריכים להיזהר כל הבחורים למיניהם. והמבוגרים צריכים ללמד את הצעירים. אתם רוצים לטייל, תשמרו על החיים שלכם. לדעת איך להצטייד, מה ללבוש, להכין שתייה. מספרים לי אנשים, רואים בחורי ישיבה. מתכננים ללכת מסלול הליכה בשיא חום. בלי מים. בלי מים. אש יוק, חום, חום יוקד. כאשר האדם מתמוטט, מתייבש, זה לא בא בהדרגה שהוא יודע להכין את עצמו. זה פתאום. פתאום הוא נופל. ואז אין מי שיציל אותו. אוי ואבוי. כמה אסונות קוראים בין הזמנים שכל אלה שמטיילים. איזה צער ואיזה אבל יש למשפחות, השם ישמור. לכן צריך לדעת להזהיר ולהיזהר.